בשונה משנירקול או צלילה חופשית, בצלילת סקובה אנחנו נושמים באופן רציף בתוך המים. מערכת הסקובה, SCUBA, זה ראשי תיבות, Self-Contained Underwater Breathing Apparatus, מערכת נשימה עצמאית תת-מימית. אז בואו נדבר קצת על הנשימה שלו. האדם הממוצע נושם בין 15 ל-20 אלף נשימות ביממה. בטח לא ידעתם את זה, כי זה קורה לבד, באופן אוטומטי, לשמחתנו, כי אני בטוח שאם זה היה תלוי בנו, אז היו לנו מצבים שבהם היינו שוכחים לנשום. אנחנו חייבים את החמצן שבאוויר כדי לחיות ולתפקד באופן תקין, ובמצבי סטרס הנשימה שלנו משתנה לחלוטין. היא הופכת להיות יותר שטחית ומהירה, וזה משפיע על המוח שלנו. התפקוד המוחי שלנו והפעילות הקוגניטיבית נפגעים. אנחנו חושבים פחות טוב, וכתוצאה מזה גם מצב הרוח שלנו משתנה. עכשיו, לבן אדם לחוץ ועצבני, הרבה פעמים אומרים, תנשום עמוק ותספור עד 10. מה הקשר? תנשום עמוק אני יכול להבין. תנשום עמוק, הנשימה העמוקה מגבירה את ספיגת החמצן, והנשיפה הגדולה מפנה את ה-CO2, שבנייה גבוהה מדי שלו היא לא טובה לנו. הנשיפה גם מפעילה את המערכת הפרסימפטית, טיפה הפיזיולוגיה, שעוזרת לנו להפריש סרוטונין שפועל כאנטידוט לקורטיזול שהרמה שלו נשארת גבוהה. שליטה בנשימה באופן יזום מאפשרת לנו לשפר את יכולת החשיבה ואת המצב הרגשי. הכל קשור להכל. אבל מה קשור תספור עד 10? זה הולך ככה. המוח שלנו, ירום הודו, עם כל היכולות המדהימות שלו, יכול לחשוב רק מחשבה אחת בו זמנית. זה לפעמים מרגיש כאילו אנחנו חושבים על כמה דברים בו זמנית, אבל זה רק בגלל שהמעברים ביניהם הם נורא מהירים. המוח שלנו עובד מאוד פשוט. One thought at a time. יתרה מזאת, יש לנו צד שמאל וצד ימין. בצד שמאל וימין מדברים אחד עם השני דרך דבר שנקרא קורפוס קולוסום, אבל גם שם אנחנו יכולים להפעיל רק צד אחד בכל רגע נתון. הצד הימני שלנו בגדול אחראי על כל נושא החשיבה המופשטת והדמיון. אם אנחנו עם צד ימין יכולים לדמיין כל דבר שעולה על רוחנו, וזה ישפיע עלינו, זה אומר שבעצם אם צד ימין עובד, אנחנו יכולים להפחיד את עצמנו למוות עוד לפני שקרה משהו בכלל. צד שמאל לעומת זאת חושב חשיבה ליניארית. הוא חושב במספרים, הוא חושב בדפוסים, והוא חושב בסדרות. כך שאם אנחנו מפעילים את צד שמאל, צד ימין לא יכול לעבוד. מספרים מנטרלים דמיונות. מספרים מנטרלים דמיונות. שימו את כל אלה יחד, אנחנו מדברים על שליטה בנשימה ושליטה במחשבה. כלומר, אם אני מפעיל את צד שמאל, מרוכז בנשימה, אפילו ברמה של סופר נשימות, אני משפר את מצבי המנטלי והרגשי. עכשיו, בצלילה אנחנו חייבים שליטה בנשימה, ולא רק בשביל פעולות פשוטות, כמו למשל, אם נכנסו לנו טיפה מים למסכה, איך נוציא אותם? פעולה נורא פשוטה. הכנסת אוויר דרך הפה, והוצאה שלו דרך האף, דוחפת את המים החוצה מהמסכה. בסיכום, השליטה בנשימה טובה לנו לצלילה, ומסתבר, טובה לנו גם באופן כללי. בכל קורס צלילה, בלי קשר למה שעשינו באילת, בכל קורס צלילה אני פותח את הקורס בשתי מילים שילוו אותנו לאורך כל הקורס בהסתגלות שלנו כבני אנוש לסביבה התת-ימית. חשוב להבין, אין אלמנט אחד במערכת האנושית שמותאם לצלילת סקובה. אנחנו צריכים לעשות פה התאמות מנטליות, פיזיולוגיות וכמובן טכנולוגיות עם כל הציוד כדי להיות מסוגלים לבצע את זה. אז שתי המילים האלה שחוזרות כמו מנטרה לאורך כל הקורס הם פחות ולאט. פחות ולאט. במים הכל אחר. אי אפשר לזוז מהר. כל ניסיון, בגלל הצפיפות של המים, כל ניסיון לאיזושהי תנועה תזזיתית גורם לנו לאובדן שליטה על מצב הגוף שלנו. ובשונה משחייה, הידיים לא משתתפות בתנועה. רק הרגליים עם הסנפירים.
כך שאם אנחנו עושים תנועות עם הידיים, למשל אם באוויר אני עושה את התנועה הזאת, לא קורה לגוף שלי כלום. במים אני עושה תנועה כזאת, הגוף שלי מיד יזוז שמאלה. לכל תנועה יש השלכה. ולכן אנחנו צריכים לזוז לאט, ובאופן מאוד ממוקד ומכוון. הגוף למשל צריך להיות מאוזן במים ולא אנכי. אבל הקטע הוא שביבשה המוח שלנו כל הזמן, כל עוד אנחנו ערים, כן? מנסה כל הזמן להעמיד אותנו. ולוקח זמן עד שאנחנו לומדים לשכב במים ולהישען עליהם ולהיות בעצם כמו דגים, או כמו שאני אומר בקורסים כל הזמן, be the fish. יש דג אחד ששוחה במונח, סוסון ים, אתם לא סוסוני ים, ואנחנו צריכים לשכב במים. בזמן שאנחנו במים הגוף מנסה כל הזמן להעמיד אותנו כי קשה לו להיפרד מהדפוס היבשתי, וזה תהליך שלוקח זמן, ובתוך כל זה הצולל המיועד בעצם לומד שפה תנועתית חדשה לחלוטין. כל הדגים שוחים במאוזן, ואנחנו, אני קורא לזה, מחקים את המקומיים. אז התנועה הזאת היא תנועה שצוללים רואים בקורסים כל הזמן. אתה עומד, תשכב, אתה עומד, תשכב. מהירות התנועה יורדת, זה הלאט והפחות. החיה עצלן זזה מאוד לאט מסיבה פשוטה, התזונה שלה היא מאוד ענייה, ולכן הם זזים נורא לאט כדי לחסוך באנרגיה. צוללים הם בדיוק אותו דבר. אנחנו מנסים להיות חסכוניים באנרגיה מסיבות אחרות. כמות האוויר שיש לנו היא מוגבלת, מה שיש במכל וזהו. אם אנחנו רוצים צלילה יותר ארוכה, אנחנו צריכים להוריד את צריכת האוויר שלנו, לבזבז פחות אנרגיה, וככה אנחנו צורכים פחות אוויר ויכולים להישאר במים יותר זמן. התרגיל הראשון שאנחנו ביצענו בקורס היה מאוד פשוט, והוא מבוצע עם מסכה ושנורקל. רק מסכה ושנורקל. התרגיל היה כזה, לשכב על המים, פנים בתוך המים, שנורקל בחוץ, לצוף על המים ולנשום. נשמע פשוט? בואו נראה איך זה נראה. זה הרבה פחות פשוט ממה שחושבים. בשלב הזה היה מאוד מאוד קשה להרפות את הגוף ולתת למים להחזיק אותם. הם כאן מחזיקים ידיים כדי שלא יצופו לכל עבר, אבל בגדול לקח זמן עד שהגוף שלהם הסכים להישען על המים. תרגיל נוסף שעשינו, כשהוספנו סנפירים למסכה ולשנורקל, היה קשור לקיבוץ ולהרפאיה. אם אנחנו נסתכל בסרטון, אנחנו נראה קיבוץ כדי לצלול למטה, וברגע שהנגיעה בקרקעית, מרפים את הגוף לגמרי ונותנים לאוויר שבריאות להעלות אותנו למעלה. המטרה של התרגיל הזה הייתה בעצם להחזיר להם את השליטה בגוף ואת המודעות לגוף מתי אני מקובץ ומתי אני רפוי. משהו שלא בהכרח היה להם לפני כן. השלב הבא היה כניסה למים, עם כמו שקוראים לו כל הגשפט, עם הציוד והמכלים, ששם עשינו משהו אחר. שם, אני חוזר אחורה קצת, לנשום והפעלה של צד שמאל. הם היו צריכים לשכב על הקרקעית או להישען על המים ולצוף עם כמה שפחות תנועה, לנשום, ושיחקנו משחק נורא פשוט שנקרא תשלים לי ל-13. אני מראה להם מספר, והם צריכים להראות לי את המספר שמשלים ל-13. הפעולה הזאת בעצם הסיחה את דעתם מהעובדה שהם בעצם בתוך המים, נושמים כמו דגים, ומרחפים, שוקעים, וההנחיה הייתה נורא פשוטה. לא לזוז, להרפות את הגוף ולא לזוז. זה תהליך שלקח זמן עד שהם התרגלו לפחות וללאט. עכשיו, שלושת האלמנטים האלה בעצם, שליטה בתנועה והפחתה של התנועה למינימום, ריכוז בנשימה ומשימות מנטליות ליניאריות, האטו את כל התהליכים ונתנו להם תחושה של שליטה על מצבם הגופני והנפשי. עיקרון נוסף שהם למדו בשלב הזה, אני קראתי לו SBT. אני תמיד עושה ראשי תיבות כדי שיהיה קל לזכור. SBT, Stop, Breathe, Think. לפני כל פעולה שאתה עושה במים, תעצור,
תנשום ותחשוב. מה אתה הולך לעשות? מה אתה הולך להזיז? מה אתה מנסה להשיג? בסיכומו של דבר, שתי המילים, פחות ולאט. במהלך כל הפעילות הזאת, הראשונית של התלמידים במים, אנחנו צריכים להיות מאוד ערים וקשובים למה שקורה איתם, ולהסתכל עליהם ולקרוא אותם, כי אנחנו לא יכולים לדבר איתם. מדריכי צלילה טובים הם אלופים בשפת גוף. אלופים בשפת גוף. ואנחנו צריכים לשקף להם בעצם את המצב שלהם, ולהציע להם דרכים יותר יעילות כדי להקל עליהם את תהליך ההסתגלות למים. לצורך זה אני אשתמש בצלילת ההיכרות של לי רהב, שההודעה שלו שהוא יורד לאילת היא זאת שהתניעה את צריך להכניס אותם למים. אנחנו נראה סרטון של צלילת ההיכרות הזאת ואנחנו נראה אותו פעמיים. את לי לקח זמן להכניס למים, הוא הביא את המשפחה שלו לאילת ואחרי זה מיד חזר לקיבוץ מירים כדי לשמור על הקיבוץ, ומאז הוא היה על הקו הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, לא הצליח לשבת במקום. לקח לנו כמה שבועות כדי לשכנע אותו לעצור, לנשום ולהיכנס למים. אז כמו שאמרתי, אנחנו נראה את הסרטון הזה פעמיים. בפעם הראשונה אני רוצה שתתמקדו ברגליים ובגוף. כמו שאתם רואים, תנועות הרגליים מאוד מקוטעות, הגוף שלו מאוד מקובץ, ראיתם את הסימן של עצור, תרפה, כל הגוף שלו מנסה לעמוד, מקובץ לגמרי, תנועות הרגליים לאט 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 הולכות ומתרככות עד שהוא מצליח להגיע ממש למצב של שכיבה, ותנועות הרגליים הופכות להיות מאוד איטיות, שוטפות ויעילות במים, וההשפעה על המצב המנטלי שלו היא די obvious, הוא מתחיל לתקשר עם הצלם, מסמן את הסימן הבינלאומי של זה כיף לי, וכמובן הפרצוף שלו כשהוא יוצא מהמים מעיד על מצבו ביציאה מהמים. עכשיו נראה את הסרטון הזה שוב, והפעם אני רוצה שתתמקדו בנשימות. אי אפשר לשמוע את הנשימות אבל אפשר לראות אותן. אתם רואים בהתחלה פרצי בועות מאוד גדולים. זאת אומרת שהוא קצת מחזיק אוויר בריאות ומוציא אותו בנשיפות מאוד לחוצות ולא מסודרות. ועכשיו תשימו לב לאט לאט, ככל שהצלילה מתקדמת, איך הנשיפה שלו הופכת להיות יותר רציפה ופחות מתפרצת, וזה תואם את ההתרככות של הגוף והשכיבה של הגוף במים ותנועת הרגליים, איך הכל משפיע על הכל, כמו שהסברתי קודם. פשוט רואים את זה עכשיו, הוא מתחיל לנשוף באופן יותר רגוע וסדיר, והמצב המנטלי והרגשי שלו הולך ומשתפר, הולך ומשתפר, עד שהוא מוציא את הראש מהמים, ועם החיוך הזה שלו אי אפשר להתווכח.